היי, אתה. מי? אני? כן, כן, אתה. האם פעם ראית את הכפתור האדום הזה שליד הסמל של הערוץ שלי שרשום עליו הרשמה למנוי או סאבסקרייב באנגלית? כן. האם פעם תהית מה הוא עושה? לא. ובכן, הכפתור הזה יעזור לי מאוד בקצב גדילת הערוץ שלי. ויעזור מאוד לי בכללי. ואתה אדם שאוהב לעזור, כן? כן. אז אם אתה רוצה לעזור לי, אז תלחץ על הכפתור. ואם אתה רוצה לעזור לי עוד, תלחץ על הכפתור הפעמון ותגדיר הכל, כך שכל פעם שאני אעלה סרטון חדש, אתה תהיה בין הראשונים שצופים בו. וואו, לא ידעתי. ברור שלא ידעת, אני כאן כדי להסביר לך. וואו, תודה שהסברת לי. אין שום בעיה, ויאללה, בואו נתחיל. אז היי חבר'ה, Evil Secret כאן. כן, עבר הרבה מאוד זמן. בזמן הזה כבר התחלתי עבודה ואני מרוויח כסף, טוב שכך. ואיך אני אומר את זה, קצת לקחתי פושבק מיוטיוב, כי לא היה לי שום מוטיבציה לעשות, אבל שתדעו, כאילו, נראה לי הסרטון הזה הצליח לפוצצו, אם כן, אם לא, אני לא יודע, כאילו. אז אני שלחתי פוסט באתר רדיט. עכשיו אם אתם מכירים את אתר רדיט, אז זה פשוט אתר ציבורי שבו אנשים מעלים פוסטים, שואלים שאלות, עולים תשובות, כל הדברים האלו, מעלים מימים וכל הדברים האלו. ואני כאן בקבוצה ישראלית שנקראת אני בם, שזה מ-IRL רק הגרסה העברית. עכשיו אני שלחתי פוסט, כאילו, שלחתי פוסט לרדיט, ורשמתי, תיקחו את הכותרת של השיר האחרון ששמעתם ותוסיפו את המילים בתחת שלי בסוף. וחלק מהתשובות כאן הן פשוט מוזרות ומטומטמות. אז מוכנים? בואו נתחיל. דרך אגב, אם אתם רוצים לדעת מה השיר האחרון שאני שמעתי וכתבתי את זה גם, אז זה רדיו דבר אליי בתחת שלי. כן, השיר האחרון ששמעתי זה רדיו דבר אליי, ופשוט כאילו, זה מה ששלחתי, רדיו דבר אליי בתחת שלי. ודרך אגב, אם אתם רושמים שיר באנגלית, אז רושמים in my ass, אז כאילו, בואו נראה מה יש. מזל טוב מותק בתחת שלי. אוי, זה נשמע כמו הודעה לאקסיט, כאילו, מה זה בכלל? עבוד במחשבות בתחת שלי. פשוט מדהים, כאילו, איזה שמות מדהימים. 10 אצבעות לי יש בתחת שלי. אוי. יצורים בגן עדן בתחת שלי. תקשיבו, אני לא רוצה, אני רוצה לעשות את החומרים שבן אדם הזה עשה בבקשה, כאילו, אם זה באמת, כאילו, באמת יצורים בגן עדן בתחת שלו, אז זה נשמע כאילו זה חומרים מדהימים. שוב אני לבד בתחת שלי. מה? המצב של היום בתחת שלי. את האמת, כאילו, לכולם המצב תחת, כאילו, אני לא יודע מתי תצפו בסרטון הזה, אבל מתקפה איראנית, מתקפה מחיזבאללה, שפשוט כאילו מצב תחת, וכאילו, תחרה. Everything we touch in my ass. להתקשר לרווחה? אוכל נחשים בתחת שלי. אוקיי, זו גם דרך לאכול נחשים. Mission bell in my ass. וואו. כאילו, אני מת, כאילו. ליטרלי, אימוג'י של סקול, כאילו, פשוט, אני מת. הלילה בתחת שלי. וואו, זה נשמע כמו שם לסרט מבוגרים גייס, הולי פאק. בחורים טובים בתחת שלי. אוקיי, אני צריך לתת את זה ליתר ביטחון, למה? אני לא יכול עם זה, אוקיי? פורנוגרפיה אלימה בתחת שלי. אוקיי, אין סיכוי שזה פאקינג שיר אמיתי. רגע, חכו. לא, אין שיר כזה. החקלאים של צרפת ינקמו בתחת שלי. רק מלדמיין את זה אני כבר לא רוצה לחיות. אנשים טובים בתחת שלי, אנשים טובים אוקיי, זה כאילו אנשים טובים, אוקיי, פאק. אז אנשים טובים בתחת שלי ואיתם אפשר לראות, כאילו, אני לא יודע. קשה יותר, טוב יותר, מהיר יותר, חזק יותר בתחת שלי. אוי, זה better, harder, faster, stronger. פאק! harder, better, faster, stronger in my ass, כאילו... אני לוקח את זה כאילו לדברים אחרים, אבל הולי פאק. ילדים זה שמחה בתחת של... אוקיי, באמת, אוקיי. זה מספיק להיום, תודה רבה. אני פאקינג הולך. ביי, תודה רבה. לא צריך את זה יותר. אז זהו, זה היה כל הסרטון היום, מקווה מאוד שנהנתם. דרך אגב, אם אתם רוצים, אז אתם מוזמנים לכתוב כאילו כאן בתגובות מה היה השיר האחרון שאתם שמעתם ותוסיפו את המילים בתחת שלי. אם זה שיר באנגלית, אז תוסיפו in my ass. ונתראה בפרק הבא, בסרטון הבא, מה שזה לא יהיה. יאללה ביי.